you are a teacher, you educate them, we say, for life. Coach is a person who is responsible for the result. We have some diagrams, so we don't want to show you now. We have two questions, what is he to do and how is he to do his work? Okay, coach, main function, development of personality. This is a very, very important task. Okay, social function, social activity of a coach. You don't have time to speak. Okay, we could say you have seen, you cannot see right now. You have one big general schema of the coach function. You see up the coach, and this down is his functions, what he should do. Okay, this is it. Okay. This was a little bit. Thank you for this session in a vote. אנחנו בגדול, רוצים לעשות אצלי הקדמה לאימון היום, שיהיה בעיקר בנושא טכני לפרטיו, מה שנקרא. זאת אומרת, אני מקווה שזה מה שיקרה. לעבור על כל האלמנטים הטכניים, איך ללמד ואיפה השגיאות ואיך לתקן את השגיאות. מחר נעסוק יותר בנושאים של אימון קבוצתי טקטי בנושא של חסימה והגנה. אז נבות, אתה מוזמן? זה פה על ה... כן, כן, אני... זה קפה קטן או שאין לך שאלה? לא, לא, אין זמן. שלום לכולם. אני נבות. תמיד הרבה יותר מלחיץ לעשות את ה... אולי לקיים את זה מהמשחקים, לשחק מול קהל הבית, מאשר מול קהל בחוץ, אז לקחתי איזה זמן אולי כדי להפשיר. המחקר ש... ניהלתי איזשהו מחקר במשך ארבע שנים האחרונות, את איסוף הנתונים עשיתי בשנה האחרונה, אבל המחקר כולו ארך כארבע שנים, למעשה אני יכול להגיד שהמחקר הזה הוא בין 40 שנה, זה משהו שהתחלתי אותו מתקופת נעוריי, ואני לומד את התחום הזה של, של ניטור, של שיפור ניטור, בגלל שזה משהו שמאוד מאוד מעניין אותי. לאו דווקא בכדורעף, לצורך העניין זה בכדורעף. המחקר, חשוב לי להדגיש כאן, משהו מודגש בכחול, ככה, כבר מההתחלה, מדובר היה ב... האוכלוסייה שעליה עשיתי את המחקר היא אוכלוסייה שהיא לא מהדרג הראשון. זה לא אקדמיה, זה לא נבחרות לאומיות, זה לא מכללות בארצות הברית. מדובר בדרג משני, משני לא דווקא מדובר בספורטאים חלשים, אלא ליגה לאומית, נשים, גברים, כאלה שכבר שמעדיפים לעשות משהו יותר ברמות אולי יותר נמוכות. מדובר בשחקני נוער. ליגת נוער לאומית, ליגת על לנוער, אלו היו, זאת הייתה אוכלוסייה שבה, שאיתה עבדתי במשך כ5 חודשים, זה גלש בחצי שנה אפילו. ובואו נתחיל עם זה. לפני כ20 שנה הגיע לפה, במסגרת השתלמות, הגיע לפה מאמן כושר איטלקי שהדגים בפעם הראשונה את מבחן היו-יו, הביפים, מה שנקרא, שהיום נפוץ, היום, כבר שנים, בכל העולם, אז זה לא היה מוכר. והוא הדגים את זה על שחקני כדורעף, אולי יש פה כמה שהיו, אז השתתפו בהדגמה הזאת, זוכרים את זה, לפני כ-20 שנה. המטרה שלו הייתה,
ההדגמה הזאת להראות השפעה של עייפות, מה שמעורר אותו מבחן ביפים. והוא ביקש מהנבחנים לבצע חימום, אחר כך ניתורים לאיזושהי סקאלה כזאת, מה שנקרא סארג'נט ג'אמפ, איזושהי סקאלה על הקיר, להגיע כמה שיותר גבוה, ואז לבצע את אותו מבחן ביפים עד all out, עד כשל מה שנקרא, ואחר כך כמעט בלי הפסקה, הפסקה של כשתי דקות, לקפוץ עוד פעם לסקאלה הזו ולראות את ההבדל בין לפני ואחרי. התקלה במרכאות שהייתה אז באותו מבחן היא שאותם שחקני כדורעף קפצו גבוה יותר אחרי מבחן הביפים מאשר אחרי החימום הרגיל. היתרון, האמירה, אני זוכר את זה כמו היום, האמירה של אותו מאמן הייתה, הם עשו חימום חלש מדי, חימום קל מדי, לפני הפעם הראשונה שהם קפצו. עכשיו, התופעה הזו היא תופעה ש... אני מדבר על תופעה של קפיצות שניתורים אחרי ריצה ארוכה וריצה מתמשכת וחזקה. תופעה שאני אישית נתקל בה שנים, הרבה מאוד שנים, עוד לפני אותה הדגמה שהייתה, זה כמובן לא היה במבחן יו-יו, במבחן ביפים, היה בצורות אחרות, אבל זה איכשהו כל הזמן חזר על עצמו, כולל גם אחרי. המון פעמים יצא לי לראות את זה, ובשלב מסוים, כשניגשתי לעשות את ה... לבחור את ה... זה עוד התחיל מלפני 20 שנה, את ההצעה לתזה, או כמעט לתואר שני, זה היה התחום שבו בחרתי, ואחר כך המשכתי את זה גם מאוחר יותר, שלחתי לעשות את הדוקטורט. לפני, ב-2006, בדרך מקרה, בשנת 2006, בדרך מקרה, חוקר סקנדינבי, עד כמה שאני יודע, חוקרים סקנדינבים, בדקו השפעה של ריצה מתמשכת וארוכה על הפקה של כוח ברגליים. בדקו את זה ברצים במרחקים ארוכים, ובדקו את הפקת הכוח בכל מיני צורות, ואיכשהו, מה שקרה זה שדווקא בקפיצות היה שיפור בתוצאה. דווקא בקפיצות, ככה לפני זה, כהקדמה, רוב המחקרים שעושים על ניטורים או על בדיקה של כוח, של הפקה של כוח בכוח רגליים, מתבססות על שלושה סוגים של ניטורים. בטח מכירים את זה, ה-counter movement jump, שזה בעצם קפיצה רגילה מהמקום, בדרך כלל עם ידיים על המותניים. הסקווט ג'אמפ, שזה קפיצה שמבטלת את השקיעה בניטור ומודדת רק את הפשיטה של הפשיטה בשרירים בקפיצה, והדרופ ג'אמפ, שזה קפיצה מכיסא או משהו בגובה של בדרך כלל 40 סנטימטר למטה וקפיצה למעלה. במחקר שאני בדקתי, עשיתי את זה בצורה קצת אחרת, תכף אני אתקדם על זה, אבל הנה כאן יש את ה... טבלה של מחקרים, נעשו שבעה מחקרים עד עכשיו, עד כמה שלי ידוע, שבעה מחקרים שבדקו את התופעה הזאת, בחנו את התופעה הזאת של ריצה ואחרי הניטורים שנעשים יותר ויותר גבוהים, נעשים יותר גבוהים אחרי הריצה. המחקר הראשון ב-2006 בחן שלוש אפשרויות של ריצה, ושלושתן היו שיפורים. השיפור הגדול ביותר הושג אחרי ריצה, ריצה טמפו, של ריצה של שתי דקות על מסילה, שתי דקות הפסקה, במשך בסך הכל 40 דקות, כשקצב הריצה היה כ-80% מהמאמץ המרבי, מהצחם. זה נעשה, 80% זה בעצם סביבות הסף האנאירובי. כשניגשתי לעשות את המחקר שלי, או את הפיילוט, של המחקר, שתכף אני אראה אותו. הלכתי גם על ה-80%, גם בהמלצת המנחים שלי, על ה-80%, ובחרתי לא בקפיצות המקובלות, אלא בקפיצות כדורעף בעצם, קפיצות ניטורי הנחתה, זה פה לצורך המינוחים. איפה זה? ניטורי הנחתה, תראה, ניטורי חסימה, שזה VBJ,
מקורי ההנחתה, VHL. בחרתי בזה אסמך מחקר שנעשה ב-2008 על נבחרת ה-Under 19 של ברזיל, בארבעה חודשי הכנה לקראת אליפות עולם. החוקרים שם הגיעו למסקנה שזה הניטור, אלה מדידות, אלה הניטורים שעדיף למדוד אותם בשחקני כדורעף. ניטורים הרגילים שכולם מכירים. כשהלכתי לבחון במחקר פיילוט שעשיתי, מחקר פיילוט, מחקר לפני המחקר הגדול, לפני תוכנית ההתרגות שאני אציג עוד מעט, השיטה שבחרתי לבחון, באותה שיטה שראיתי 20 שנה, לפני 20 שנה, של אותו מאמן איטלקי, של חימום, מבחן מוקדם, הפעם היו כאן 8 קפיצות, 8 ניטורי חסימה, ואחריהן 8 ניטורי הנחתה, הסדר התחלף בין מבחן למבחן, 20 שניות הפסקה בניטור לניטור, אחרי 3 דקות הפסקה בין הניטורים, מבחן יויו, מבחן בילקים, עד 80%. 80% בחנתי, איך בודקים 80% ביויו. מבחן הדיבור. מבחן הדיבור עד שמתקשים לדבר. מבחן שתוקף כמה פעמים, על ידי מחקרים, מחקרים אחרים. כשקשה לדבר, זה בערך סביבות הסף האנאירובי. עד שם 2-3 דקות הפסקה וחזרה על אותו מבחן קודם של קפיצות. באותו סדר. החיסרון של השיטה הזאת זה שעשויה להיות עייפות כתוצאה מהמבחן המוקדם. אנחנו עושים את המבחן המוקדם, ישנה איזושהי עייפות שמשפיעה, יכולת שמשפיעה גם על המבחן הזה. היותר נכון הוא לעשות את זה בימים שונים, לבדוק שהתנאים יהיו אותם תנאים, מה שדי קשה לעשות. היתרון של המבחן הזה הוא באמת שאפשר להריץ אותו על אוכלוסייה מאוד גדולה, לעבור פשוט מאחד לאחד ביום מסוים לעשות את המבחן הזה, זה לוקח בסביבות ה3/4 שעה, כל הסיפור תלוי באורך הריצה, ולהצליח לעשות זה על הרבה נבדקים, הרבה נבחנים. אני כמובן העדפתי לעשות זה ככה, עם נטילת הסיכון שאולי זה ישפיע על התוצאות בסיום. החימום, אמרתי שהיה לי בראש כל הזמן אותה אמירה של אותו מאמן שאותם נבחנים לא עשו חימום טוב, לא עשו חימום מספיק, והלכתי ורכבתי חימום בעקבות מחקרים אחרים שקראתי. החימום הוא כ-10 דקות, הוא מתחיל באירובי ולאט לאט הופך להיות אנאירובי לקטי ובסופו אנאירובי א-לקטי. בספרינטים, בקפיצות, כאשר אפשר לראות כאן טווחי התנועה בריצות, במטלות, בחימור, טווחי התנועה הם גדולים, שזה אמור להחליף תרגילי מתיחות. לא בוצעו תרגילי מתיחות. אני יודע, יש פה אולי כאלה שיגידו, רגע, מה פתאום? למה לא תרגילי מתיחות? אני לא אתעכב בעניין הזה, תהיה לנו הרבה זמן, אבל אם מישהו זה מעניין אותו, יכול לדבר איתי אחרי זה. יצא מאמר בכתב העת. מה? לצלם שם, תכף לזה שתודה. סליחה. אני אוכל להביא את המצגת הזאת. מה, אין בעיה, תודה. בכתב העת של אוהלו האחרון יצא מאמר שעוסק בבעייתיות של המתיחות בכל מה שקשור להפקה של כוח. אז לא נעשו מתיחות, אבל נעשו תרגילים בטווחי תנועה גדולים. הריצה היא ריצת היויו, שבטח הרבה מכירים, אני אעבור הלאה. והמדידות, מדידות הניטורים, התבצעו באמצעות מכשיר המדידה הזה, שהוא די המילה האחרונה במדידות של ניטורים. בארצות הברית משתמשים בזה, נבחרת ארצות הברית נשים, כדורעף משתמשת במכשיר הזה. יותר ויותר מכללות של מכללות, כדורעף משתמשות בזה. והמדהים בדבר הזה, זה שזה יכול לתת תוצאות כל ניטור וניטור שמתבצעים באולם. ניטורי הנחתה, ניטורים, לפעמים זה אפילו מישהו מתעצבן וקופץ סתם, זה נקלט. זה נקלט פה במוניטור, באייפד. האייפד שמונח איפשהו לידי, הספורטאים יכולים לבוא לראות את התוצאה שלהם,
במוניטור, הם יכולים גם ככה להרים את החולצה, לראות את השבב, את הצ'יפ, הוא גם אפשר, הוא מראה את התוצאה לאיזה שנייה, שתיים, ואז גם לעקוב, גם לקבל פידבק, והמעקב הוא מדהים, מומלץ. מומלץ מי שירצה ככה פרטים, איך לרכוש, אפשר לקבל את זה. התוצאות, התוצאות של המבחן, המבחן האקוטי, המבחן המיידי, ועדיין לא תוכנית ההתערבות, התוצאות לא היו הבדלים, לא היו גדולים, אבל סטטיסטית היו הבדלים לטובת האחרי, הניטורים אחרי, גם חסימה, גם הנחתה. כן, מה שחשוב כאן לציין, אותם משתתפים במבחן, בעלי ניסיון של לפחות 5 שנים בטכניקת הרצה, טכניקות הקפיצה, כדורעף, חסימה והנחתה. התחלנו את זה מגיל 16, יכולים לראות, הטווח הגילים היה די גדול, לא שזה היה הדבר הכי רצוי, אבל זה מה שיש. התחילו, יש פה בסביבות, 30 משתתפים היו במבחן הזה. מגיל 16, למה מגיל 16? עד גיל 16 ההשפעה של הריצות קצת בעייתית, לא לגמרי עובדת. אז העדפתי להתחיל בגיל 16, לא לקחת ספרים שמגילים יותר נמוכים. זה לא אומר שיש נזק אם עובדים בגיל, עושים את זה בגילים יותר צעירים, אבל לא בטוח שנשיג את תוצאות המסוימות. מה שעוד קרה, הדבר, משהו לא כך צפוי, היה שכשבדקנו את הקפיצות הראשונות אחרי הריצה, או קפיצות, או ניטורי הנחתה, או ניטורי חסימה, בדקנו את הקפיצות, גילינו שהפער, השינוי הוא עוד יותר גדול לטובת הקפיצות אחרי, מאשר הקפיצות הראשונות אחרי החימום הרגיל. היו הבדלים בין הקפיצות. זה די דומה לאיזשהו מבחן, מאותם 7 מבחנים, לא מבחן, לאיזשהו מחקר, מאותם 7 מחקרים שהראיתי קודם, שבחנו עוד פעם, מבחן מונטריאול, דרך אגב, זה כמו הביפים, אתה מתבצע על מסלול. יש הגברה של קצב כל הזמן, עד רמה של תשישות. אפשר לראות כאן שבמבחן המאוחר, 33 סנטימטר, קאונטר מובינג ג'אמפס, 33 סנטימטר, במבחן, אחרי 5 דקות של התאוששות, ירד גובה הניטור. זה מעורר עוד שאלות בקשר לסיבות שבגללן זה קורה. אני לא אתחיל לפרט כי אין לנו זמן, מי שאני אוכל להביא את המצגת, אפשר לקרוא את זה, לראות את זה. הסיבות לא ברורות. יש כאלה שטוענים לסיבה מסוימת, לאפקט הקפיץ, מה שאנחנו קוראים, יש כאלה שטוענים לסיבה שמופיעה אחרי מול משקולות אינטנסיבי. ובסופו של דבר אומרים זה כנראה לא זה ולא זה, ואנחנו לא בדיוק יודעים מה, לא בדיוק יודעים למה זה. עכשיו השאלה שהנחתה אותי לגבי המחקר הגדול. המחקר הגדול, תוכנית ההתערבות, האם יכול להיות שחזרה מרובה על ביצועי ניטורים לגובה, אם הדבר הזה עובד, אם באופן חד פעמי יש שיפור בניטור אחרי ריצה, מה קורה אם אנחנו חוזרים על זה הרבה פעמים על פני תקופה מסוימת? עושים לא 8 ניטורים, אלא ממש תוכנית, ממש אימון ניטור, שאחריו, אחרי תקופה מסוימת אנחנו עושים עוד פעם בחינה, וצורת המחקר הייתה כזו. זה בעצם לקח לא תקופה של חודשיים, אלא תקופה של כ5 חודשים. חילקתי את הקבוצה, את המשתתפים, לשתי קבוצות, התחילו למעלה מ30, חבר'ה, הגיעו בסופו של דבר ל-25, לקו הסיום, כאן, הגיעו 25, הייתה נשירה בדרך. קבוצה אחת, Y group, קבוצה שנייה, R group, זה התחיל בצורה כזו שהקבוצה הזו למעלה הייתה אמורה להיות סוג של קבוצת מחקר, וזאת, בקבוצה הזאת קבוצת ביקורת. למה? כי חשבתי, ההנחה שלי הייתה שהריצה, אם אתם רואים, הקבוצה הזאת התחילה כל אימון בריצה, באותה ריצת ביבים, והקבוצה הזו התחילה כל אימון אחרי חימום רגיל, חימום שגרתי. הייתה אמורה להיות קבוצת ביקורת הקבוצה הזאת, ואחרי תקופת אימונים של כ5 חודשים, טסטים, ואז להחליף את הסדר. להחליף את הסדר שהקבוצה הזאת תתחיל עם הריצות, הנה שם למעלה, או יותר נכון,
כן, הקבוצה הזאת תעבור לעשות את הריצה לפני האימונים, לפני אימון הניתור, והקבוצה השנייה תעשה את החימום הרגיל לפני אימון הניתורים. ההנחה שלי הייתה שהקבוצה הזאת תשתפר יותר בסוף בתקופה הזאת, ונראה מה יקרה בשלב הזה. סוג של לתקף בעצם את עוד סוג של תיקוף של כל המחקר. ההנחה שלי בהתחלה הייתה שהריצה תגרום לשיפור משמעותי של הניתור, ואלה שעשו פה את החימום הרגיל ועשו אימון ניתור, תכף אני אראה מה קלה לאימון הניתור, עשו את אימון הניתור, לא ישפרו יותר מדי את הניתור שלהם. האימון הבודד, קודם מה שראיתם זה התוכנית כולה. האימון הבודד, אותה קבוצת Y group התחילה ממבחן הביפים, הפעם 95-100% מהיכולת, כדי ליצור שיפור, גם שיפור אירובי, של המערכת האירובית אנאירובית. אחר כך, אחרי פרק זמן קצר, 2-3 דקות הפסקה, זה עבד ככה, 8 ניתורי חסימה, 8 ניתורי הרחתה, 8 סקווט ג'אמפ, קפיצות מכיסא, שהן הפוכות מהאימון הפליאומטרי שהתבצע כאן. אימון פליאומטרי, שני סטים של קפיצות פליאומטריות, של 8 קפיצות כל אחת. זה, לא הייתה בעיה למדוד את זה. קפצו במקום, לא מסוכות, לא שום דבר, קפצו במקום. החיישן הראה כל הזמן את גובה הניתורים. סיימו אותה, היו כאלה שכשעשיתי את זה, היו מצבים שעשיתי את זה אחד על אחד, פשוט עמדתי והקראתי לו את גובה הניתורים, תוך כדי הקפיצות, כבר יכול היה לקבל את הפידבק. ואחר כך לחזור את כל זה עוד פעם. בסך הכל 80, כ-80 ניתורים, הכי גבוהים שאפשר, בניתורים, לא בפליאומטרי, בניתורים הרגילים, כ-20 שניות הפסקה בניתור לניתור. כלומר, לנטרל לגמרי את החלק האירובי. אנאירובי אל-לקטי לחלוטין, כל האימון. בסדר, הקבוצה השנייה, מה שהיא עשתה זה את החימום הרגיל, אחרי זה את האימון. האימון הזה נשמר לאורך כל הדרך, צורת האימון הזאת. לאורך כל הדרך, בסך הכל 24 עד 28 אימונים בכל התקופה, בכל הנבדקים, לאותם 25. כאמור, אחרי שעשו את זה 12-14 פעמים את זה, הפסקה של כ-3 שבועות, והחליפו את הסדר. עכשיו התוצאות. התוצאות, ופה עוד פעם, אתם זוכרים מה שאמרתי בהתחלה, כתבתי את זה בפייסבוק, זה נראה די מוגזם, כל העניין. אפשר לראות את זה כאן, שיפורים של 31%, 28% של אחת הקבוצות, אפשר לראות כאן בגרף. חשוב מאוד להדגיש שבעצם כל, אני אהיה זהיר ואני אגיד, רוב המוחלט כמעט של המחקרים שנעשים על ניתור בקרב שחקני כדורעף, נעשים על קבוצות מדרג ראשון. אם זה נבחרות לאומיות, אם זה בדרך כלל נבחרות במכללות בארצות הברית, וזאת האוכלוסייה שנבדקת. כלומר, קו ההתחלה, אפשר להגיד, קו ההתחלה של אותה אוכלוסייה הוא די גבוה. פה זה התחיל, תסתכלו כאן על הגבהים, היו כאן כמובן גם בנות, גם בנים, זה התחיל מהגבהים האלה, והגיע בסופו של דבר לגבהים שכאן. אגב, מי שראה בפייסבוק, בקבוצה שם, פרסמתי על 5 חבר'ה שהגיעו לסביבות המטר, זה לא היה בממוצע. כאן מדובר בממוצעים. זה לא היה בממוצעים, זה היה בניתורים בודדים שהיו, איזשהו שיא שחבר'ה שברו, חלק, אגב, מהבנים חלק יותר מהמטר, חלק פחות. בנות, הייתה בת אחת שהגיעה לסביבות ה-80 סנטימטר, עוד אחת שעברה ש-70 סנטימטר בסוף התקופה. בסוף התקופה, ומה שקרה כאן, מה שמעניין, בניגוד להנחה הראשונית שלי, אתם יכולים לראות כאן, יש פה ה-R group, ה-Y group, היו אמורים לנצח. אלה שעשו בהתחלה את הריצה לפני האימון.
היו אמורים לנצח. ומה שקרה כאן, אם תסתכלו בקפיצות ובניטורים בניטורי החסימה, דווקא באימון שלא כלל את הריצה, הקבוצה השנייה עשתה תוצאות יותר טובות במחצית הראשונה, במבחן הביניים, אחרי חודשיים. בניטורי ההנחתה, הקבוצה שעשתה את הריצות, את הריצות היו-יו לפני האימון, השיגה תוצאות יותר טובות במבחן הביניים, באמצע התקופה. והדבר הדי מדהים שהתברר אחר כך, זה שהקבוצה, דווקא הקבוצה שהייתה אמורה להיות קבוצת הביקורת, שנכנסה בתקופה השנייה לאימונים עם ריצות לפני זה, השיגה את התוצאות האלו של ה-31% בניטורי חסימה, 28% בניטורי הנחתה. שיפור. זה אלה שעשו את היו-יו, את המתי, באמצע? אלה שעשו בתקופה השנייה את היו-יו ואז את הניטורי. עשו את היו-יו ואחרי זה את הניטורי. כלומר, מה שאפשר להבין מכאן, זה שנדרשת כנראה תקופת הכנה, תקופת הכנה כדי שזה יצליח, כדי שאחר כך הריצה תשפיע יותר, אותה הריצה. ומה שעוד מדהים שתקופת ההכנה היא דווקא לא תקופה, לא תקופת הכנה אירובית, אין בה את היו-יו. אותה קבוצה, הקבוצה הזאת כאן, קבוצת הארדו, ושם למעלה, באפור, התחילה את זה בלי הכנה אירובית. התחילו את זה ישר עם הקפיצות, עם חימום רגיל וקפיצות. ואחר כך כשהחליפו את זה, ההחלפה דרך אגב כבר נכנסה לתקופת הליגה, לתקופת המשחקים. התקופה השנייה נכנסה לתקופת המשחקים. יש פה את תמיר שיכול להגיד אם זה הפריע או לא הפריע. חבר'ה שלו השתתפו במחקר. היו פה המון סיפורים, אני לא אכנס לסיפורים האלה, היו המון סיפורים אישיים, בקשר לכל העניין. לא כל ספורטאי שהשתתף פה חווה את אותם דברים כמו ספורטאי אחר. הסך הכל היה די דומה. ואת ההישג הכי גדול שלך זה שהם נשארו בכדורעף. כל אימון נבחר יו-יו. תשמע, אני כן רגע אכנס לסיפורים. כשהתחלתי את כל העניין... כולם סיימו בריאים. כן. כשהתחלתי את כל העניין, היו לי מה זה פרפרים בבטן, איך הם ישתפו פעולה. אבל היה פה שיתוף פעולה מדהים. יכול להיות שבגלל השיפורים, כי רואים את זה, לא צריך לחכות עד מבחן האמצע או מבחן הסיום כדי לראות את השיפור. אפשר לראות את זה. עכשיו, לצורך ההשוואה, אותו מחקר שנעשה ב-2008 עם ה-Under 19 של ברזיל, זה לא אותו מחקר. זה לא אותה תוכנית, לא הייתה שם תוכנית אימון כמו שאני עשיתי, שהייתה שם תוכנית אחרת. כללית של אימונים, אבל בדקו אותם בתחילת התקופה, אחרי חודשיים ואחרי 4 חודשים, בדקו את גובה הנידור שלהם. מה שאפשר לראות כאן, קודם כל תראו את השיפורים. השיפורים אצלם זה שיפורים גדולים, כי גדולים בכל קנה מידה אגב. מה שצריך לקחת בחשבון, שנקודת ההתחלה שלהם הייתה משמעותית יותר גדולה מנקודת ההתחלה של החבר'ה שאני בדקתי. אז הגיעו גם, בחסימה הגיעו לשיפור של 20%, בהנחתה לשיפור של 15%. אגב, במחקר הזה לא נכתב בדיוק, אני חיפשתי ממש בכל משפט מה הם עשו, מה הם בדיוק עשו בתוכנית האימון שלהם, לא ממש פורט, זה כתוב כאן, היו קצת אימוני משקולות, היו קצת, הנה זה כתוב כאן, קפיצות, בטיחות, סבולת אירובית, אימוני משקולות, לא משהו ספציפי לגבי הניטור. עכשיו, כשבדקנו את התוצאות, אמרנו, רגע, יכול להיות שהחבר'ה הצעירים, היו חבר'ה נגיד של תמיר וחבר'ה משאר הנגב שהשתתפו, והיו חבר'ה יותר בוגרים, יכול להיות שהם העלו את התוצאות, כי צעירים משתפרים, טווח השיפור שלהם יותר גדול. מה שהסתבר, זה שטווחי השיפור,